אתה מאמין שאלוהים נתן לנו את החלקת אדמה הזאת, אנחנו באמת עם נבחר, ועלינו לריב פה עם כל העולם ואשתו על הנצח. עמך כרגע שאתה מדבר עליו בכזו אהבה, מת בגבולות. חברים שלנו, שגיר שלך, ומשפחה והכל. נכון. שתדע שאתה מיעוט מאוד גדול, כאילו מאוד קטן, מאוד זום. אני רואה לפי הצפיות. יפה. 9 דברים שאנשים נותנים את כוחם אליהם, ובכך הופכים לקורבנות של החיים של עצמם. זה הפך ל7, בסוף זה הפך ל3. ושלושת הדברים האלה הם נסיבות, אנשים אחרים ועצמי. מה אם אני אוריד לך את זה לאחד? אני הייתי ממליץ לכל האנשים שכרגע נמצאים במדינה הזאת, לגייס כוח, להיות בעלי שליטה על החיים של עצמם, לא לתת את הכוח שלהם לרעיונות מטורפים, בטח אם הם בסוף עושים סבל גם למישהו אחר, ולשאול את השאלות, אתה יודע, לפתוח את הראש. אני חושב שאפשר ללמוד מחרדים ומ2000 שנה האחרונות, ולהבין שהמזוודות ארוזות. The Jews saw them all, beat them all, and is now what he always was. All things are mortal but the Jew. All other forces pass, but he remains. What is the secret of his immortality? Hello everyone, this is the Jew Function again, and we're super excited about this talk. It's a bit of an unusual talk, so bear with us. We have a great guest today. As you can see, I'm here by myself. Seth is not with me. We're shooting this in Israel, and it's going to be in Hebrew, but it's going to be subtitles or dubbing or some AI shit. You'll stick around and see. But it's going to be a very powerful talk with a guest that have a privilege of having. Actually made time to come all the way here and talk to us about the oldest hatred in the world, Jew hatred. This is what we do here. We talk about the hatred to Jews, where it comes from, where it's going, what's the root reason for the hatred of the Jews, why is it still a thing after 2,000-3,000 years. You think we'd have figured out what's the cause and we understand what to do, but apparently we don't. And everything that we have been doing lately is not working, and it's only going to get worse as we see, unfortunately. So I'm very happy to have someone that has a slightly different perspective, because if it's the same perspective, it's not that interesting. It makes for a less interesting show. So I have someone here who is also a fellow podcaster, and he spent his last couple of years interviewing some amazing guests, unfortunately also in Hebrew, maybe except for one. I recommend you check his podcast afterwards, and he's gained some interesting perspective about the state of Israel, the relationship between Jews and our cousins around us, and also between Jews and other Jews. And I really wanted to pick his brain for a while now, and I'm very happy that we finally get to sit down. So I want to welcome my guest today, Daniel Dushi. היי. שלום. שלום. עברית. אז זהו, זה יהיה בעברית עכשיו. כן, זה יהיה בעברית. נעשה את זה נוח. אין שום בעיה. כן, שלום. נעים מאוד, תודה על ההקדמה. כיף. באמת יש לך פודקאסט מרתק, אני חייב להגיד. תודה רבה. אני לא סתם אומר את זה בשביל צפיות, כי הוא לא צריך צפיות. אבל פודקאסט מרתק, אתה פוגש אנשים מאוד מעניינים, שמדברים על המצב, אני עקבתי אחריך תקופה, ואני רואה שממש ניסית ככה להביא איזה ספקטרום כזה יפה של אנשים, מה שנקרא שמאל וימין, למרות שהלייבלים האלה קצת הם לא כל כך תופסים מה שאנחנו רואים, אבל באמת אנשים מכל הקשת, כאילו אנשים עם דעות מאוד שונות לפעמים, מצד אחד. מצד שני, אני באוזניים שלי שומע כן איזשהו תמונה שמתגבשת מתוך כל הקולות המאוד שונים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, אני גם שומע מאחורי השאלות שלך לגבי המצע והאקטואליה, ואתה שואל באמת אחלה שאלות, אני שומע גם איזושהי שאלה יותר עמוקה, קצת על כאילו מה קורה, בסדר, אוקיי, נעבור את הדבר הזה, אבל לאן זה הולך? האם יש לנו עתיד פה במדינה? האם יש לנו עתיד כיהודים בכלל? רחמנא ליצלן, לא יודע. לא, כאילו באמת, יש המון אי ודאות, כי כביכול דיברנו קצת לפני שהתיישבנו על הסכנה בוודאות, אז לגמרי, אז אצלך אני שומע, יש הרבה אי ודאות, אז אני רוצה לשאול אותך, אולי שאלה ראשונה, דווקא
לפני שאנחנו קצת נשמע טיפה על הפודקאסט, אתה חי בישראל, אתה נולדת בישראל. כן. אתה יהודי? כן. אוקיי, מה זה יהודי? מה זה יהודי? יהודי זה אפיון של הדם שלי נראה לי, זה משהו שהוא לא... של הדם? כן. כאילו גנטיקה. גנטיקה, זאת אומרת זה משהו שכן, קיבלתי בירושה גנטית, אתה יודע, באיזשהו מימד גם כן רוחני אפשר להגיד, אבל זה לא כמו בן אדם צרפתי, שהוא פשוט המיקום שלו קבע שהוא צרפתי. לי יש משהו פשוט בגנים, שלטוב ולרע מגדיר אותי כיהודי, והרבה פעמים גם באמת, כאילו, באמת לרע. לרוב זה מה שקורה, אתה מוגדר על ידי אתה אוהב לדבר פה על אנטישמיות ולחקור את הנושא. האנטישמיות, כמו שסרטר אמר, היא מה שמגדירה אותי כיהודי, ואני חושב שזה משהו שנורא רלוונטי בימים אלו, וכן. זה נכון. אז קודם כל, האתגר הראשון זה שזה לא ממש 100% גנטי. זאת אומרת, יש גנים שמוצאים אותם אצל יהודי אשכנז, אני זוכר, היה איזה רב אחד שנסע לעשות פרויקט, הוא נסע, הוא התחיל לנסוע בעולם, והתחיל למפות את כל הגנים, הוא ימצא את הגן היהודי. הוא לא מצא, כי יהדות זה משהו שאתה יכול גם להצטרף אליו. רוב היהודים הגדולים שם, הרבה מהם, הם הצטרפו ליהדות, דוד המלך, רבי עקיבא, הם לא נולדו יהודים. אז אתה לא יכול להגיד בכזאת ודאות שזה גנטי. אתה יכול להגיד זה גם גנטיקה, אבל בוא נגיד שדווקא אצל הצרפתים, עד לפני הגירה המטורפת של האסלאם, דווקא אצלם היה מאוד גנטי, היו שבטים, צרפתים, גלים, ואתה יודע, והם התרבו וצרפתים. אוקיי. ודווקא אצלנו זה פחות, זה, עכשיו גם הייתה תקופה, עכשיו מגדירים יהודי על ידי האמא, נכון? הייתה תקופה שהם מגדירים על ידי האבא, גם בעייתי. אז... אוקיי. אוקיי, אז אני אשאל אותך שאלה אחרת, אם היה מגיע לכאן איזה, איך אומרים בעברית, אליין, חוצן. חייזר, כן. חייזר או חוצן? בשתיהן זה מילים מגובלות, כן. שתי מילים גרועות. היה מגיע מי שלא מהכוכב, ומסתכל על הכוכב ואומר, וואלה, יש פה איזה מעניין, יש פה איזה קבוצה קטנה מאוד, 0.2% מהאנושות, אבל היא כאילו יש לה המון השפעה על האנושות, וגם כולם כל הזמן מתייחסים אליה, מדברים עליה, מי זה הקבוצה הזאת? איך היית מגדיר את הקבוצה הזאת? אני או החייזר? אתה? לא, לחייזר. החייזר שואל אותך. החייזר שואל אותך. תסביר לי מי זה הקבוצה הזאת. אני מרגיש שהשאלה נורא באה עם כבר איזושהי הנחה שאתה הנחת שאני לאו דווקא חושב שכזה. אוקיי, סבבה, אז תגיד מה, אתה חושב שאנחנו לא... לא כל כך, כמו שאתה אולי מציג את זה, אני לא בטוח, אתה מוזמן, אתה יודע, כאילו אם אתה... אתה יודע, סטטיסטית, פרסי נובל, אחוזים של זוכי הפרסי נובל, בכל עמדות המפתח בחברות, אתה יודע, גם בחברות הפיננסיות, גם בוול סטריט, גם ברשתות חברתיות ובפיתוחים טכנולוגיים, גם במדע. יש לך יהודי כמעט בכל מקום, תמיד גם צמוד למי שבשלטון, מה שנקרא, המשנה למלך, כמו שגם בתנ"ך, יוסף ומרדכי, כאילו הם תמיד בעמדות האלה עם המון השפעה. אתה יודע, בן אדם שהמציא את תעשיית הפורנו, היה יהודי. רובן סטורמן מקליבלנד. כן, לא, אתה קורא לדברים האלה ואתה אומר, בסדר, זה קצת, בוא נגיד, לא פרופורציונלי. כן, לא יכול להגיד לך, הם לא היחיד. יש, כן, אני ראיתי משהו שאומר על IQ יותר גבוה. אולי גם קצת. אבל אתה יודע, מצד שני, ייצוג בספורט אתה לא תראה. נכון. אוקיי. אבל גם אתה יכול להגיד שספורט, כמה השפעה יש לספורט? אוקיי, אז זהו, אז אתה באת משוחד. אכפת לך ממשהו מסוים? לא, אכפת לי ממצבה של האנושות. אוקיי, אז אני אומר, הספורט חשוב, אבל אני אומר, אני רואה שבמקומות של כסף ותקשורת ושליטה, אני רואה הרבה יהודים, ושוב, עזוב כמה הם משפיעים באמת, היחס אליהם, כאילו היית מצפה שבכל מיני חורים בעולם, אנשים ידעו בכלל מי זה יהודי, לפי הכמות, אני אומר, זה מוזר קצת. עמים אחרים לא יודעים עליהם בצורה כזאת, לא מדברים עליהם, אתה יודע, חבר שלי ישב באפריקה, במלאווי, במדורה, עם איזה בושמן, ובשקט הם יושבים, ישנו איזה ג'וינט, ואחרי חצי שעה הוא אומר לו, הוא יודע שהוא ישראלי, הוא אומר לו, tell Shimon Peres, we think about him, we think of the Jewish people, כאילו, fuck. אוקיי. זה לא מובן מאליו, אני אומר, אני חושב שאנחנו קצת, אולי התרגלנו לנושא הזה, אבל... אז שוב, אם היית צריך להסביר למישהו על התופעה הזאת, מה זה התופעה הזאת, או למה זה ככה, או מי זה... מה מגדיר את האנשים האלה? אני יכול ברשותך לרדת רמה מתחת, כי אני מרגיש שכזה, אני לא חולק איתך את התחושה. אוקיי, אז תספר לי מה אתה מרגיש. אז כן, אני מרגיש שיש פה סיפור נורא ספציפי, של עם נורא קטנוני, לטוב ולרע, ואנחנו נורא אוהבים להיות מרכז העניינים,
ואנחנו חושבים שהשמש זורחת לנו אתה יודע מה. אתה יכול להגיד תחת. אני יכול, אבל אתה תגיד במקומי. וכן, ואני לא מבין כל כך מה הדרמה. יש לנו, כן, אנחנו מושכים הרבה עיניים ותקשורת, ובוא נגיד חד משמעית, יש פה מלחמה, ויש בתימן מלחמה, והתקשורת באה לפה. זה חד משמעית משהו שקורה. אבל אני חושב שמשהו באופן שבו אתה מציג את הדברים, הוא גם אחת הבעיות הכי גדולות שלנו, ובסופו של דבר אנחנו כן יהודים, אפשר, אתה יודע, כאילו, לא להסכים על גנטי, לא גנטי ומאיפה זה מגיע וזה, אבל בסופו של דבר אנחנו נמצאים בבעיה כרגע. והאופן שבו אתה מציג את הדברים נראה לי משמר את הבעיה. וואלה, אוקיי. וכן, אני חושב שאנחנו נמצאים בבעיה, כאילו מוזר לי אפילו לקיים שיחה כזאת, אתה יודע, ביום כל כך דרמטי במלחמה, ימים כל כך דרמטיים, במלחמה שמקיפה אותנו. אתה יודע, זה ממש, כשאני יושב לדבר אצלי בפודקאסט סוכן, מגיע מאיר רטינגר, דיברנו על יורם רטינגר לפני שפתחנו את המצלמות, אבל מאיר רטינגר זה הבן של, הנכד של הרב כהנא, והוא מתנחל, מה שנקרא, מהאדוקים שקיימים, והוא אומר לי ברש גלי, אני לא מבין מה אתה כחילוני בכלל מחפש פה, אם האדמה הזאת לא ניתנה לך על ידי אלוהים, למה שתריב עם כל העולם עליה? נכון, הגיוני. יפה, אז א', אני הייתי שמח להבין אם אתה בעצם חולק איתו את התחושה הזאת, אתה מאמין שאלוהים נתן לנו את החלקת אדמה הזאת, אנחנו באמת עם נבחר, ועלינו לריב פה עם כל העולם ואשתו על הנצח. שאלות טובות. חשבתי שאתה האורח שלי. לא, אבל זהו. זה שאלות מצוינות. קודם כל... בשביל שנוכל לקיים את הדיון, צריך להסכים על כמה דברים. לחלוטין. תראה, אני חושב שאולי אם נבוא לזה מכיוון אחר, ומכיוון יותר אישי דווקא, אולי זה יותר טוב. אני גדלתי בבית חילוני, לגמרי, חושב כמוך. אתה כפר סבאי כזה, משהו? לא, במושב. מושב, אוקיי, בשרון. אני ברמת אביב, כמעט שכנים. כן, חילוני וזה, ליברלי, אשכנזים, לא, אתה בכנסת פעם בשנה כזה, כיפור, אם כבר. מבחינתי לא היה בכלל שאלה. אני בן אדם, וזהו, סוף הסיפור, end of story. לא יהודי, לא יהודי, בכלל קצת הרגשתי כל הנושא של היהדות קצת כזה דוחק עליי, וכל הדיבור הזה, וההתנצחות הזאת, כמו שאמרת, וקצת הדברים שנשמעים לא רציונליים בכלל בעליל, וקצת מין כזה קטנות דעת כזאת, תסתכלו קצת על העובדות ועל העולם, בוא נתקדם וכו'. ככה גדלתי. וגם מאוד גישה מאוד רציונלית, שכלתנית, אתה יודע, לחיים, למציאות יש מדע, יש עובדות וכדומה. ואז נסעתי לארצות הברית, בגיל 26. ופתאום, בארצות הברית, אמנם גם היו לי רסטו דרך אגב, רסטו, אתה יודע, זקן כזה, נראיתי מאוד לא מהשבט. רסטו בלונדיניות כאלה. ואני זוכר שהלכתי ברחוב עם אשתי, היא הייתה החברה שלי אז, הלכנו ברחוב, הסתכלנו על איזה בניין, רצינו דירה או משהו כזה, ואנחנו עומדים כזה מסתכלים, ואז עובר איזה יהודי חרדי, דוס בעגה המקצועית, שגר שם בוויליאמסבורג, באחד הרובעים, אתה יודע, הסגורים של הקהילות, הוא מסתכל ואומר, יהודים, מחפשים דירה, כזה, מה אתה? לא, אתם יהודים בטוח, זה ברור, והמשיך ללכת, כזה. ואז מאותו רגע כזה, פתאום התחלת לשים לב שיש איזשהו יחס שונה, לפחות בגולה, ליהודים, אוקיי? בין אם זה אנחנו מייצרים אותו או לא, הוא שם. 2, התחלתי לקרוא על הנושא יותר ויותר לעומק, התחלתי לראות שכיהודים ניסינו כל מיני דרכים להתמודד עם הנושא הזה, ואחת השיטות היא באמת בוא לא נהיה מיוחדים, בוא נהיה כמו כולם, בוא פשוט נהיה כמו כולם. כולם לובשים בייסבול קאפ, כולם הולכים למשחק, כולם עושים את זה, כולם עושים את זה, וסבבה, הכל בסדר, אתה יודע, לא צריך, I'm just a human like you. ואתה קולט שזה אף פעם לא עבד בהיסטוריה. כן, אבל אני שואל משהו אחר לגמרי. אוקיי. אני הבנתי מה שאתה אומר על היהדות, שוב, אני מבין ממך מאוד כמה אתה מחובר ואוהב את הזהות הזאת, אבל... אני תקוע איתה. תקוע איתה אולי, כן. אבל אני שאלתי על הבסיס של כל מה שאנחנו עושים פה, שזה בעצם אלוהים.
אתה מאמין בגורם חיצוני לאנושות, אוקיי. שנתן לך את החלקת אדמה הזאת, סבבה. ואתה צריך לריב עליה עם אנשים. אוקיי, אז כן או לא? בוא שנייה נהיה תכלסים. אוקיי. לא בדיוק. לא בדיוק. לא בדיוק. אני כן מאמין ומרגיש, וגם אתה לדעתי, שאנחנו חיים בטבע. מערכת של נקראת טבע, כן, מערכת סגורה עם כוחות. טוב, זה ברור. כן. יפה. ושבתוך הכוחות יש כוחות בכל מיני דרגות שמשפיעים על כל מיני דברים. אבל רגע, יש ספר שהוא נקרא תנ"ך. נכון. הספר הזה, או תורה אפילו. נכון, תורה. כן. הספר הזה הוא ספר שלא נתון לביקורת כמו הארי פוטר, כי הוא לא נכתב על ידי בני אדם כביכול. נכון. ובספר הזה כתוב כביכול שאנחנו צריכים להיות פה, והילדים שלי צריכים למות פה בשביל זה. ומלא אנשים מצדיקים את זה שאנחנו פה. נכון. בזה. וכשאני מדבר עם בן אדם שנראה רציונלי, והוא מכניס לי את הדברים האלה, זה מזיז אותי. אוקיי. אוקיי? ואתה, אני אשמח להבין, האם אתה חולק את התחושה הזאת? כי כמו שאמרת שגם יש חרדים בברוקלין, יש חרדים פה, הם לא מחולקים את התחושה הזאת, דרך אגב, עם מדינת ישראל. נכון, ודאי. אוקיי? אז אנחנו פה מדברים בתוך מדינת ישראל, בזמן מלחמה, על הקיום שלה. נכון. ואתה יודע, והזהות היהודית הזאת שאתה אוהב וזה, היא נטבח קטן בסיפור. אז קודם כל אני מאמין, אז דבר, כל מה שאמרת נכון, למעט ההצהרה האחרונה, אני חושב היא המהות. היא המהות, אוקיי. סיפור. ואם נבין מה זה יהודי, אפילו המילה יהודי, מאיפה היא באה, ומה בפנימיות של הדבר הזה, אז תוכל להבין הרבה דברים. זאת אומרת, הרבה דברים יפלו למקום, מסדר את הדברים נכון. וזה נכון גם לגבי התורה, ולגבי כל הדבר הזה. אני חושב, אני למדתי, אוקיי, שכל הספרים האלה, התורה, התלמוד, כל הספרים הקדושים שלנו, מה שנקרא, הם מדברים קודם כל על פנימיות של דברים, לא על חיצוניות. וזה הנקודת, זה המזלג הראשון בדרך, עם מה שנקרא אורתודוקסיה, שלוקחת את הדברים כפשוטם. כתבו להרוג את הגוי, אז צריך להרוג את הגוי. לעומת פנימיות הדברים שמדברת על מה זה הדבר הזה שמתאר משהו בתוכך, אוקיי? לא משהו בחוץ, לא היסטוריה גיאוגרפיה שם, אנשים ומלחמות, אלא רצונות שבך. יש לך רצון שנקרא ישראל, שזה ישר אל, זה רצון שרוצה לנוע לקשר עם הכוח העליון. יש לך רצון שהוא יהודי, שהוא מהמילה ייחוד, שהוא רוצה להתאחד. עם זה אני לגמרי איתך, גם אתה יודע, יש את ג'ורדן פיטרסון שאני בטוח שאתה אוהב, אז הוא בעצם... האורח הבא שלנו. האורח הבא בעזרת השם. שאני באמת אני למדתי הרבה, ואני מעריך מאוד את החוכמה היהודית שנמצאת בתנ"ך בהקשר של פסיכולוגיה וזה, לגמרי. אבל זה, שוב, זה משהו שהוא נפרד. זהו, שהוא לא נפרד, אלא הוא הפנימיות של הדברים שלנו. המקובלים חיו, לא, אני אומר שוב. אם אתה רוצה לרדת לשורש הבעיה פה במצב, כן, אז בוא תגיד. אז האנשים פה הורגים אחד את השני בגלל ספר. יפה מאוד. אנחנו לא מסוגלים להסכים, או יותר נכון, אתה לא חושב שזה קטנוני? חכה, לא, אני אגדיר את זה עוד פעם, את הבעיה בצורה יותר. אנחנו לא מסוגלים לחסות את האי הסכמות שלנו, את הפשעים בינינו, באהבה. זה שורש הדברים. יש משפט שאומר, על כל פשעים תכסה אהבה. שמעת על המשפט הזה? יש משפט שאומר, אהבת לרעך כמוך, יש סטיקר כזה. זה ראית? זה ברור. יפה. המשפט הזה, רבי עקיבא אמר, זה המצווה, שכוללת את כל המצוות בתורה, בספר הזה. אתה מדבר עם אנשים, יגידו לך, יש הרבה מצוות, כל נעשה אותם, ואז בסוף נגיע לזה. והאנשים שכתבו את הדברים המקובלים, הם אומרים, לא, זאת המצווה. זה הכלל, איך הוא אומר, כלל גדול בתורה, מה זה כלל? הוא כולל הכל. תעשה את זה, זה יכלול את הכל. אז הבעיה שלנו שאנחנו לא עושים את המצווה היחידה, והיא לאהוב מעל פשעים. לאהוב מעל חיכוכים. את האויב שלנו? לא את האויב, קודם כל אחד את השני. עזוב את האויב שנייה. אם הכל בפנים, בתוכך, אוקיי? הכל זה רפלקט, שיקוף של מה שקורה בתוכך או בינינו, בוא נגיד ככה. אז מה אתה צריך לגעת? אתה לא צריך לגעת באויב שלך בכלל. לשמור שהוא לא יהרוג אותך, כן, הקם להורגך, השכם להורגו, בטוח. אבל אתה צריך לתקן את זה. תיקנת את זה, כל המציאות משתנה. זה הנקודה. אוקיי. אוקיי? קשה לי להסכים עם זה, בתור אדם, אתה יודע. אתה לא צריך להסכים עם זה בתור אותך, אני רק אומר לך, זה אם אתה אומר, אתה רוצה לראות לשורש הדברים, הבעיה זה לא שאנשים רבים פה על ספר. הבעיה זה שאנשים רבים, ולא מכסים את זה באהבה. זאת הבעיה. כשאני אמרתי שאנשים רבים פה על ספר, דיברתי על שתי הדתות.
אז בוא ניתן לך עוד, אני אוסיף לך עוד, יהדות, נצרות ואסלאם הם שלושה קווים של אותו רעיון. רק הנצרות והאסלאם הם כאילו שתי קליפות חיצוניות, מימין ומשמאל. אם אתה חושב על זה, הנצרות היא כאילו בצורה קיצונית שלה, כן? זה הסלחנות וההכלה גם של זה שהורג אותך, כן? והאסלאם זה הפוך, זה העריפת ראשים של מי שמתנגד אליך, אוקיי? זה כאילו מקסימום אלימות, מקסימום סלחנות. שתיהם בעצמם לא טובות. אתה לא יכול, אתה חייב תמיד קו אמצעי. היהדות טוב. לא, היהדות היא גם כרגע בצורתה הנוכחית, היא סוג של מעטה חיצוני, קליפה חיצונית. אוקיי? כי שניתנה לנו אחרי החורבן הבית ביציאה לגלות. המקובלים ראו פה את המצב, אמרו, אוקיי, אנחנו הולכים לצאת לגלות, למה נחרב הבית? שנאת חינם, נכון? ראו שזה הולך לקרות, כתבו את כל הכתבים האלה, אמרו, תעשו את הדברים האלה, זה ישמור אתכם. לפחות מחוברים לרעיונות האלה. לכל הדברים האלה שורשים פנימיים, עליונים, רוחניים, תקרא להם, אבל אתה לא מגיע לשם, אתה כבר לא בהשגה של הדברים האלה. אבל לפחות תעשה את הדברים הבסיסיים האלה, תאכל משהו, תתלבש משהו, תעשה ככה וככה וככה, אז ישמור אותך כעם מחובר. למתי? כשיהיה זמן להתעורר שוב ולעשות את התיקון הזה ברמה בינלאומית, עולמית, להביא את האהבה הזאת לכל העולם. לא היו מוכנים אז, נשברנו בכוונה ויצאנו לגלות. ומאותו רגע, ברור שלאורך השנים יש כל מיני גישות, נכון? בוא רק נעשה את זה, בוא לא נעשה את זה, בוא נעשה קצת מזה, בוא נעשה עם כוונה, בלי כוונה, בוא רק אתה יודע, כל גישה אפשרית, גם יהודי יש לו מוח טוב, איפה אני יכול מקסימום, אתה יודע, להרוויח עם כמה שפחות כאבים, נכון? אז ככה אנחנו חושבים, וככה חיינו לאורך ההיסטוריה. והעובדה שהגענו לכאן, בסופו של דבר, היא לא מקרית, אם אתה חושב על זה. לא, אתה יודע, כאילו, ניתנה לנו המדינה הזאת. על ידי מי? אתה יכול להגיד, האום, החלטות האום, אוקיי. כאילו, עלייה וכדומה, אבל כאילו ניתנה לך המדינה, זה לא קורה, תחשוב על זה, גם לא קורה, איפה עוד ניתנת מדינה לאיזה עם? איפה זה קורה? לא קורה. אוקיי, אפרופו ייחודיות, בסדר? לא קורה. ניתנה המדינה, עוד לא קיבלנו אותה. אנחנו לא מתנהגים בצורה שמתאימה למהות של המדינה הזאת, למהות הפנימית שלה, לא לחיצוניות. ולכן אנחנו בבעיה הזאת. אתה מבין? אני אשאל אותך שאלה הפוכה עכשיו. אתה מרגיש שאנחנו סבבה פה, הכל טוב, כאילו, תוציא את הבני דודים שרוצים להרוג אותנו. מה זה אומר? איך אפשר? תנסה. למה? רגע, מה מטרתנו? מטרתנו פה היא להבהיר את הסיטואציה, ואנחנו, אתה יודע, עמך כרגע שאתה מדבר עליו בכזו אהבה, מת בגבולות. חברים שלנו, שלי שלך, ומשפחה והכל. נכון. אוקיי, אז אנחנו מדברים על אני מודאג לגורלם של אנשים שהם יהודים, ברובם. צודק. אוקיי, אז אם מטרתנו זה, אז יש שיחה שהיא חשובה, והיא לא קשורה, הבני דודים פה חשובים, להעלות אותם בתוך הדיון. נכון. אוקיי, אז לשאלתך, אם אתה שואל אותי האם טוב פה כן או לא, כאילו, ברור שלא. אוקיי. ומה עושים עם זה בעיניי? בדיוק. אוקיי, אז אתה מציע שמה שנעשה עם זה לאהוב יותר בתוך עצמנו. בתור התחלה. בתור התחלה. קרובים לסוף. אתה יודע, כשמתקרבים לסוף, אז זה דווקא מחדד את הדברים. אתה יודע, שאתה מגיע, שאתה יורד לבריכה, שאתה צולל מגיע לרצפה, אז לפחות יודע, הגעתי לרצפה, אני יכול... אתה חושב שהגענו? אני לא חושב שהגענו. לא, אפשר יותר גרוע. אפשר הרבה יותר. בטח. אבל אני לא רוצה שיהיה יותר גרוע. אבל יהיה. אני מאוד מקווה שלא יהיה הרבה יותר גרוע, אבל תראה, אתה צריך, אנחנו בני אדם, מה לעשות? אנחנו, כמו שאמרנו בהתחלה, אתה יודע, יש מה שנקרא דרך ארץ, דרך איסורים, דרך תורה ודרך ארץ. כן? אז דרך תורה, כביכול, זה רק, תורה מלשון הוראה, אתה רק עושה את ההוראות שהמקובלים אמרו לך, הנה לאהוב ואיך ולמה, אבל זה לא קורה. אף אחד לא 100%, אתה יודע, אף אחד לא צדיק. ודרך איסורים זה רק איסורים. אבל איסורים לא מתקנים אותך. האיסורים לא גורמים לך לאהוב את האחר, הם רק מיישרים אותך חזרה לדרך, כאילו. ובסוף יש איזה דרך ארץ שהיא איפשהו באמצע, קו כזה שאתה הולך. אני לא רוצה שנהיה באיסורים. אתה לא צריך להיות באיסורים. אבל כל פעם שאנחנו כאילו סוטים מהתוכנית הכללית הזאת של הטבע, לפי רמת ההתפתחות שלך, אתה נהנש יותר. בתור ילד, אם היית, אתה יודע, היית שובר איזה משהו קטן בבית, בתור ילד בן 4, לא היו הורגים אותך, נכון? אתה עכשיו, בתור מבוגר, תיכנס לבית של מישהו, תשבור לו איזה ואז, אתה יודע, יסתכל לך בשוק, כאילו.
כי הציפייה ממך, ככל שאתה מתבגר, נכון, נגדלה. גם אנחנו, איך שהאגו האנושי גדל, והוא מתפתח, והקשרים בינינו הולכים ומתהדקים, אז הציפייה, במרכאות מהטבע, זה שנתחיל להיות יותר ויותר בהרמוניה עם הטבע. אם אתה לא בהרמוניה עם הטבע, אז אתה מתחיל לחטוף את התוצאות של הדבר הזה. נורא פשוט. כמו חוק המשיכה, כן? עלית, נפלת מסולם, שברת רגל, מה, העניש אותך? הטבע נגדך באופן אישי? לא. הפרת חוק, נפגעת, נקודה. אוקיי. אז קודם כל תבין, קודם כל אתה יכול להגיד, בוא נבין איפה אנחנו חיים, מה המערכת הזאת, מה החוקים, מה הדרישה של החוקים, אולי אנחנו לא מכירים את כל החוקים, זה מה שאני אומר. אתה יודע, אתה אומר ודאות, אני אומר, אנחנו לא, בוא נצא מהוודאות רגע, שאנחנו מכירים הכל ויודעים הכל, וזה המטרה, וזה, לא, אנחנו לא יודעים מה המטרה, לא יודעים מה החוקים, בואו ננסה להבין אותם, ולפחות להיות קצת בהרמוניה עם החוקים, שנוכל לחיות טוב. תור התחלה. אוקיי. אוקיי? כאילו, על זה אנחנו מסכימים? אני לא לגמרי הבנתי, אבל... אז תשאל. מה לדעתך הבעיה הכי גדולה פה? שאנחנו צועדים למותנו בהמונים. למה? כי רוצים להרוג אותך ולא ייתנו לך להקים פה מדינה יהודית. אף אחד. אוקיי, זאת אומרת, והפתרון לזה, לפי מה שדיברתם הרבה אנשים, מה נראה הפתרון לזה? אני חושב שזה כמו שדן שפטן שהיה אצלי, אם אתה מכיר אותו, הוא מגיע גם שוב בקרוב, וזה, הוא מגדיר, יש בעיות שאינן פתירות. אני חושש שאנחנו נמצאים במשהו דומה, כי אני לא יודע מה לעשות עם כל היהודים שנמצאים פה, אבל הם הגיעו לפה, כמו שאתה ציינת, בטעות. זאת אומרת, שערים היו סגורים בהרבה מקומות אחרים. זה לא כזו טעות. היית אומר, וואלה, ניסו הכל. אתה יודע. אתה אומר, אני אומר בטעות. לא, אני אומר, אני מסתכל על הרשימה, נשים אותם באלסקה, נשים אותם בווירג'ין איילנדס, נשים אותם בזה, נשים אותם בזה. אין ללכת. כאילו, זה כאילו... אולי. זה היה זה ואוגנדה, ובסוף זה... להקים את מדינת היהודים, נכון, אבל הספינות עצמן הגיעו לארצות הברית, באיזה שלב בשנות ה-40, אני לא טועה, נסגרו השערים. כן. והם לא יכלו להגיע יותר. נכון. דברים כאלה, על זה אני מתכוון בטעות. כן, כן. מצד אחד יש לך סיינפלדים, מצד שני יש לך, אתה יודע, אותנו. לגמרי. אז כאילו, אוקיי, אז כן. אז אוקיי, אז נתחיל בדבר הראשון, אתה מאמין שזה בעיה לא פתירה? לא, אבל אני לא בטוח שהפתירה... יש משהו שהוא לא פתיר? הכל פתיר. פשוט לפעמים אתה לא... לפעמים מוות זה גם פתרון. כן, תראה, הכל פתיר, אפשר תמיד למות. בסדר, רק לוודא שאנחנו... אוקיי, אבל אני מניח בעיה עם הפתרון הזה של למות. כן, עדיף שלא. עדיף שלא, אוקיי. אז מה, איך כן פותרים? זה השאלה בעיניי, ואני חושב שאנחנו בבעיה שעליה צריך לדבר, וקבלה פה לא תעזור לך. עזוב קבלה. בדיוק. עזוב קבלה. אני אומר, זה אחד מהרגליים שאני עומד עליהם. אני גם מסתכל על ההיסטוריה, ואני מסתכל על מדעי הרשת, כמו שאמרתי לך מקודם, והרחבנו לזה מאוד. זאת אומרת, זה לא איזה מחשבה ככה, אני חושב שיש הרבה דברים שמכוונים אל הפתרון. אוקיי, אז עזבתי את הקבלה. מה זה? עזבתי את הקבלה. כן, לא, עזוב. יש חוקי טבע, אני אומר, אתה חי במערכת עם חוקים. דבר ראשון. אני חושב שמן הראוי להבין את החוקים שאנחנו חיים בהם. זה הכל. דבר ראשון, תתחיל בזה. אתה רוצה להבין שורש לדברים, למה בני אדם לא מסתדרים? נגיד, אתה יודע למה? יש לי מחשבות בנושא. למה? בני אדם בכללי, אתה יודע, אתה תלך לאמסטרדם או במקומות מסוימים שאתה אולי, אתה יודע, תגיד שיש היום שם ניכור משמעותי. לא, הייתי באמסטרדם הרבה, אחד המקומות האהובים עליי. יופי, כן, מעולה. מה מיוחד שם? אותו אהבה שאתה מדבר עליה. אז זהו, שאין שם שום אהבה. יש ענייניות מצוינת. שוב, אל תבין אותי לא נכון. באחד על אחד אני מצאתי אהבה בהרבה מקומות בעולם. כן, אבל אתה יודע, יש לי גם, אתה יודע, אנחנו לא חייבים להסכים על הכל. כן, לחלוטין. אני בכלל רוצה, המילה הזאת אהבה, אולי קצת קשה, אני רוצה להוריד רגע מהשולחן. I don't think anyone else is doing what we're doing, and yeah, and that's exactly it. Nobody can comprehend what we're talking about. Who would even say that anti-Semites have anything valuable to say without saying we're anti-Semitic or we're self-hating Jews? But there's something that everybody's missing in this whole picture, and the reason why the solution is so close is because we're not waiting for anyone else to change. We're not waiting for the laws to be enacted. We're not waiting for a new politician to get elected. The answer is way closer than everybody thinks. Like us, hit the bell thing on the YouTube so you can get a notification when the new episode is up.
This is the Jew function, and let's get back to our guest. שאלת, האם בעצם... מה שאלת? שאלתי קודם כל מה... לא, התחלנו מזה שאלתי מה הפתרון לדעתך. אוקיי. ואז אמרת, בוא נשים את הקבלה בצד, אמרתי לך שיש חוקי טבע. כן, חוקי טבע שאלת אותי למה יש מריבות. למה יש מריבות בין בני אדם? אז אמרתי, לדוגמה, אתה תלך לאמסטרדם, אתה תראה שאין שם הרבה. אוקיי. אתה אולי לא מרגיש שם אהבה, אבל בפועל, בנתונים, אין שם הרבה פשע. לעומת זאת פה, צורכן יש. נכון. ואני חושב שלא כל מקרה הוא אותו דבר, ובני אדם, אני לא בטוח שהם פשוט רעים מטבעם, אם זה מה שאתה שואל. ובנסיבות מסוימות, אנשים יריבו, ואני דוגל אישית, ואפרופו לקחים מהתנ"ך, אתה יודע, איפה שהורגים אחד את השני על דברים מטומטמים, אני רוצה לקום וללכת. נכון. אולי, אתה יודע, היהדות הייתה בגולה 2000 שנה, כי אנחנו חכמים, ואנחנו רואים איפה אנשים מתחילים להתחרפן, ואיך אנחנו קמים והולכים. נראה לי שיש פה סיטואציה דומה. ואתה יודע, להגיד שאנחנו פשוט, הדבר הכי מדהים שקרה, ויש לנו פה מדינה ייחודית שזה, וכולם נושאים את עיניהם אלינו, אני חושב שזה, אתה יודע, הכל פה... לא, אני איתך, אני אלך איתך, אז אני שואל מה לדעתך הפתרון, כי איך קוראים לו, חיים ויצמן אמר, אנחנו יודעים כמו זבל, נכון? במקום אחד זה מסריח, אבל אם אתה מפזר, אז זה הכל גודל יפה, נכון? אמרו הרבה דברים. אני מנסה להסתכל על הראי קצת יותר רחב. כי שוב, כאילו, בתחושה שלי ניסינו הכל, אז אני מנסה לשאול, מה לדעתך לא ניסינו שיכול לעבוד? אוקיי? יפה, זאת בוא, אם אתה רוצה ללכת איתי עם הקו מחשבה שיוביל אותנו לאולי פתרון, אז זה אומר ללכת אחורה ולהסכים על הבעיה. ואני לא הבנתי ממך בכלל האם אנחנו זה, האם אנחנו מסכימים על זה שיש פה בעיה במקום. יש בעיה. אוקיי. האם אתה מסכים איתי לא הבנתי אם אתה מאמין שיש אלוהים או בורא. יש כוח עליון, כן. יש כוח עליון שהוא נתן לך תנ"ך שבו כתוב שאתה צריך להיות פה? נתן תנ"ך וכדומה, אבל יש כוח עליון ויש לנו ספר חוקים שמדבר עליו, כן. אבל בסוף של הספר חוקים הזה, אני הייתי עכשיו, התארחתי באיזשהו פודקאסט שהתפוצץ, וכמות המיילים שקיבלתי בנושא בטלפונים היו לא נורמליים, וזה היה בגלל שדנו שם, זה היה אצל תמיר דורטל, על המשמעות, שאוט אאוט מה שנקרא. הוא שאל אותי כל מיני דברים על הלקחים שאני לוקח וזה, ואמרתי שהלקח הכי אולי משמעותי מהתורה, הוא, אתה יודע, יציאת מצרים, הולך לך או כזה, שיש תמיד ארץ מובטחת במקום אחר, קום ותלך פשוט מהמקום שנולדת בו, זה תמיד יביא דברים טובים. ומה שקיבלתי היה מבול של אנשים שקוראים את התנ"ך, אומרים לי מה אתה מדבר, יש סוף בתנ"ך, סוף הסיפור הזה, הוא שאנחנו פה. אתה לא יכול לקרוא רק את ההתחלה ולהגיד לי לך לך. בסופו של דבר אנחנו פה, המקום הזה הובטח לנו על ידי אלוהים, ואם אתה לא מסכים עם זה, אל דבר איתי על התנ"ך. אוקיי. אז אני שואל אותך אם אתה מסכים עם זה. אז אני אמרתי לך, אני לא. אתה לא מסכים. מדבר על הפנימיות של הדברים, בלבד. אוקיי, אז פשוט שתדע שאתה מיעוט מאוד גדול, כאילו מאוד קטן, מאוד זום. אני רואה לפי הצפיות. יפה. גם אני אבל, אתה יודע, ואצלי יש צפיות בלי עין הרע. בסדר. זה לאו דווקא קשור. אתה יותר טוב ממני, זה בטוח. לא. השאלה היא אחרת. השאלה, אם אתה גם חושב, או מרגיש לפחות שזה דבר הזה מדבר על פנימיות הדברים, אז כבר יש מקום לדיון. יש מקום לדיון בינינו, אבל אין מקום לדיון בין האנשים שבפועל הורגים אחד את השני. יפה. עכשיו פה, בשביל לדבר על זה, לי יש עוד נדבך, אוקיי. רק פשוט אם אנחנו רוצים להסכים על הבעיה. כן. שבלי לסבך אותה, אני חושב שנעשה את החסד הכי גדול. אם נהיה ברורים ונגיד שיש לנו פה בעיה. והיא? שהמדינה הזאת זה לא מסתדר פיקס. נכון. יש פה מיליארדים של אנשים שלא ירצו, לא רוצים אותך פה. בסדר. ואתה בא ומפריח את השממה, אבל אופס, זה לא היה השממה, והיו פה אנשים. והיום יש לנו בעיה עם האנשים האלה. הכל נכון, זה דרך אגב בעיה שנמצאת בכל העולם. זאת אומרת, אין היום בעולם בן אדם שהוא כמעט אין בן אדם שהוא לא תוצצה של מאגר מפה לפה. ברור. אבל אז פה במיוחד, אתה אומר. פה במיוחד זה עכשיו בוער. ועכשיו הצאצא הזה בא ורוצה להרוג אותך. אוקיי. אז אנחנו בבעיה שרוצים להרוג אותנו. נכון. ובאים לכלותנו, כרגע בעודנו מדברים. אוקיי. אז אתה יודע, אני הייתי, אם אנחנו מסכימים על זה, עכשיו אתה שואל אותי מה הפתרון לזה. אז קודם כל צבא חזק. זה אתה אומר, אוקיי. ועכשיו בוא נוסיף לפה את הבעיה הזאת, שיצחק בריק שהיה אצלי, והוא גם כן מגיע שוב בהקדם, ואתה יודע, אני עוקב הדוק שלו, אני לא יודע אם אתה מכיר את הדברים שלו. מכיר, ודאי. הוא אומר, ובצדק, שאין לנו שמינית מהיכולת שאתה חושב שיש לנו, ואתה יודע, הנתונים הם שיש לך
אני לא זוכר את הכמות הגדות בדיוק, אבל משהו כמו 7,000 אנשים נמצאים בעזה, ושינעו עכשיו משהו כמו עשרות בודדות, 10, 15, אולי 20 אלף חיילים לצפון. בחיזבאללה יש כ-400,000 אנשים, כאילו, אתה יודע, זה מספרים שהם לא, זה לא כוחות. נכון. לנו יש טילים, להם יש טילים, לנו יש מטוסים. אז גם ביכולת, אתה לא יכול להגן על עצמך, כמו שאתה חושב, זה סיפור, זה אחיזת עיניים של התקשורת. אם באים מצלמים לך יחידה אחת שם באיזה מובלעת בסג'יה, ואתה בטוח שאתה מוגן. אבל גם את זה אין לך. אז צבא חזק, כשאתה אמרת, אין. אמונה, אתה יודע, אפשר ללכת לשם, אני לא הולך לשם. מה עוד נשאר? לא הרבה, אתה מבין? אז אני אומר, מה הפתרון? אז אני לא רוצה לעודד הגירה או משהו כזה, או להפחיד אנשים. הגירה, 40,000 כבר עזבו. 40,000 זה נתון של משרד ההגירה ברמה יותר, אתה יודע, ממש שינו את מדינת אזרחותם, אבל יש מלא אנשים, 500,000 אנשים כרגע לא נמצאים בארץ, שיש להם פה בית, כאילו הם נמצאים באיזושהי חופשה ארוכה או משהו כזה, או יגרו. 500,000. אני חושב שמה שהייתי שמח שאנשים ייקחו מלשמוע את הדברים האלה, זה שהם יכולים לגייס כוח עבור עצמם, להיות בעלי יכולת לשלוט בגורל של עצמם. שאיך זה נעשה? אז כמה דברים. דבר ראשון, הייתי שמח להכניס את אלברט אליס, אם אתה מכיר את CBT. אתה מכיר Cognitive Behavioral Therapy? זה סוג של טיפול. מקרוב. מקרוב. יפה, אז אחד האבות המייסדים של זה אלברט אליס, והוא בעצם הגה ב-40 שנותיו בתחום, בהתחלה 9 דברים שאנשים נותנים את כוחם אליהם, ובכך הופכים לקורבנות של החיים של עצמם. במהלך הקריירה שלו זה הפך ל7, בסוף זה הפך ל3, ושלושת הדברים האלה הם נסיבות, אנשים אחרים ועצמי. מה אם אני אוריד לך את זה לאחד? אתה מוזמן? יותר קצר. קדימה? אז מה אחד? איך הורדת? אנחנו מכורים למקסימום תענוג במינימום מאמץ. אוקיי. זה ההתמכרות הנאמבר 1. אני לא דיברתי על התמכרות, דיברתי על משהו. לא משנה, אתה יודע, מה אמרת? איך להפוך לקורבן של החיים שלך? The same, אתה לא בשליטה, כשאתה תחת ההשפעה של הרצון לקבל שלך, אתה לא בשליטה, כי הוא מחליט עבורך, הוא אומר לך מה אתה רוצה, ואתה אחרי זה המוח שלך רץ לבצע. אוקיי. אז מה שבאתי להגיד הוא שפשוט אני חושב שאנשים יכולים ללמוד מזה, לא חייבים להשתמש בתיאוריה הזאת, אפשר להשתמש בעוד, אבל שבעצם אתה נותן את הכוח שלך למישהו אחר, גם אם הוא עצמך, אתה הופך לקורבן של החיים של עצמך. ואני חושב שהתנ"ך והיהדות וזה, יש בזה הרבה עדריות בהקשר הזה שלא נותן לך כוח על החיים של עצמך. יש, אתה יודע, המפונים מקריית שמונה עכשיו, והמפונים עכשיו מחיפה שעומדים להיות, וזה, אתה יודע, זה מתקרב, זה עומד לבוא לפה, הם ללא כוח על החיים של עצמם. הם עכשיו נמצאים במלון, הנכס היחידי שהיה להם בחיים הוא בית, והוא כבר שווה 0 שקלים, ובהצלחה עם לחיות. אני הייתי ממליץ לכל האנשים שכרגע נמצאים במדינה הזאת, לגייס כוח, להיות בעלי שליטה על החיים של עצמם, לא לתת את הכוח שלהם לרעיונות מטורפים, בטח אם הם בסוף עושים סבל גם למישהו אחר, ולשאול את השאלות, אתה יודע, לפתוח את הראש. אוקיי. מסכים איתך לחלוטין. יפה, וזה ברמה אישית, אני חושב שאנשים יצילו את עצמם. אתה יודע, משה רבנו כשהוא בא לחבר'ה, והוא אמר להם, חברים, אנחנו באים עלינו לכלותנו, כן, בואו אולי כדאי למדבר. אז מה שהם אמרו לו בדבר ראשון היה אח שלנו. עזוב, אתה יודע מה יש שם, פה טוב, פחות הורגים לנו רק את הבחורים פה, שם עוד ירגו את הכולם. לא יהיה לנו אוכל, לא יהיה לנו כלום, זה, עזוב אותך שטויות. זה התגובה הראשונית של זה, ואני חושב אפרופו משלים מהתנ"ך ולקחת לקחים ופנימיות וזה, זה לקח מאוד חשוב. אז פה הנקודה שבו אנחנו כאילו מסכימים על התיאור של הדברים ב100%. פה ההבדל בינינו זה שאני רואה בדיוק אותו דבר שמשה אמר לעם ישראל, רק לצאת מאיפה ולאן. בדיוק. אתה אומר צא ממקום שרע לך בו למקום. לא, אני אומר שיכול להיות שהפכנו למצרים בעצמנו. מה זה מצרים? מצרים זה מצר. מקום צר, כן, מצרה. מצרה, בדיוק. אז אנחנו בעצם... מצר ים, הכל. כן, אנחנו נמצאים כרגע במקום שאתה יודע,
אתה יודע שהמס עומד לעלות כנראה בינואר, אבל אולי במהלך שנה, שמעתי. 18% מע"מ. שמעתי. לצורך העניין, יהיו עוד דברים דומים. אנחנו פה, אתה יודע, ניסינו, היה מאוד נחמד, רעיון יפה, אהבתי את הרעיון, כן. אבל זה לא צלח. אז אני שוב, אם היית מדבר איתי לפני, אתה יודע, כאילו אם היינו עושים את הניסוי הזה לפני 500 שנה, אז בסדר, עוד היה אחרי 2 מלחמות עולם ומצב העולם היום, לאן, כאילו, מה האופציות? שאלה יפה, אני חושב שהחוכמה היהודית, שהיא חלק לדעתי, אתה יודע, כל אחד, זה משהו לקחת פחות מלהזדהות איתו, ברגע שאתה מזדהה עם משהו נראה לי אתה מפסיד אותו. אבל אם אתה יכול נטו לקחת את זה כחוכמה ללמוד ממנה, אני חושב שאפשר ללמוד מחרדים ומ2000 שנה האחרונות ולהבין שהמזוודות ארוזות. ומה שצריך, אתה יודע, אתה רוצה תגור, אתה אמרת לי בברוקלין, בניו יורק היה לי, הרגשתי שם ניכור, לא יודע. לא, למה? היה לי מצוין בברוקלין. היה לך מצוין. חזרת לפה מתוך רצון לקיים את... לא, מתוך כמה דברים. א', נולד לי ילד, והחלטתי שאני לא רוצה לגדל אותו אמריקאי. זה דבר ראשון. ושם אני מגדל אותו לבד, ופה יש לי מוקף בקהילה של מאות משפחות, אוהבות, דואגות, בעולם אחר. לא יודע, יש לך ילדים? לא. אז לגדל ילד לבד זה אסון. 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 זה לא טבעי. זה לא אמור לצאת בנטל הזה לבד, ממש. אז, ולגדל אותו במערכת החינוך האמריקאית, עם כל החולאים שלה, על האיסטר, כן? רק ברמה חינוכית, אז זו ברמה חברתית ומה שקורה מסביב. אמרנו בפירוש לא, זה הייתה אחת הסיבות העיקריות. חוץ מזה היה גם עלייה באנטישמיות וסנטימנטים אנטי-ישראלים, אנטי-יהודים באופן כללי, לא רק בקולג'ים, שזה התחיל בעוד 2012, 2010, 11, 12, אלא גם ממש ברחוב, כאילו האווירה ברחוב התחילה קצת לא נעימה, לא סימפטית. אומרים את זה גם עכשיו, אבל אתה יודע. הייתי שם לפני שבועיים. כן. ככה אתה מרגיש שם? שוב, אני אומר, אני מנסה להסתכל על כוחות יותר גדולים. לא, האם אני, ליאו, שנראה קצת כמו, לא יודע מה, תגדיר אותי, צרפתי, לא נראה יהודי, אתה יודע, מעסקית. אולי עכשיו עם הזקן וזה, אבל בגדול, אתה יודע, אני מתגלח, אני נראה כמו, אתה יודע, איש מהשורה, אני כביכול, אני יכול להחליק תחת הרדאר. אבל זה לא הנקודה, הנקודה היא לא להחליק, הנקודה היא, מבחינתי, ההבנה, המשמעות יותר עמוקה של למה חיים. מזה זה התחיל. בשבילי, אתה יודע, למה בכלל לרוץ? למה בכלל לקום ולרוץ? אתה מתאר פה מהלכים נורא גדולים, אתה ניסית פעם לעבור מדינה? בפועל, בטאבו לא, מה שנקרא. זה קשה. כן. ואני עשיתי את זה בתור ילד, הייתי בן 26, באתי עם כל, חייתי כמו כלב, אתה יודע, איזה שנה, זה בלתי יאמן. איש מהשורה, עם דברים, עסקים, משפחה, זה כאילו, זה אסון. אסון. וזה עוד למדינה שכאילו לא מתנגדת לקבל אותך. שלא לדבר במקומות שלא מעודדים, ועכשיו מתחילים חוקי אנטי הגירה בכל מקומות בעולם. אז כאילו המצב הוא לא להיט. זה לא פשוט, זה לא פשוט בכלל, זה לא כאילו בוא נקום ונלך. אז לכן אני אומר, ברמת הבודדים, כן, אתה יכול להגיד יש פתרונות, יש אופציות, אבל הרוב הגדול אין את האופציות האלה. נכון. גם לגל איתה, יש את הספר הזה, ניידים נייחים, נכון? אותו דבר. זאת אומרת, זה לא כזה דבר פשוט. חד משמעית. אז לכן בשבילי, זה חוזר לשאלה, לא של איך שורדים. כי לשרוד אפשר, אני ראיתי יכול להישאר קוף כדי לשרוד. זה מספיק קשה, מספיק rewarding, אתה יודע, היה גם את הפרסים, גם את הבננה בסוף היום, גם את האריה פה למטה, היו, כאילו, זה השילוב טוב. למה בכלל לטרוח ולייצר בכלל, כאילו, להיות בני אדם? what's the big idea, מה שנקרא, כן? יש לך דומם, צומח, חי, למה עוד דרגה, כאילו, של אדם, כאילו, למה? מאיפה? וזה הוביל אותך לפה. זה הוביל אותי כל החיים לשאול, what the fuck. אתה יודע, אני עד היום לא כך מבין כל הנושא של כסף, ולמה צריך לעבוד, ולמה צריך זה, ולעמול, ואפשר פשוט צ'יל, וזכות, אנחנו גרים פה. סביר כמה דברים. כן, חיים פה במדינה יפה, שפת הים, לא אפשר לשבת עם גיטרה, כאילו, למה כל התורח הזה, והריצה המטורפת הזאת, ובניו יורק אתה נדבק לריצה המטורפת הזאת מאוד מהר, אתה כאילו, אתה ככה. כן, והייתי צמוד לדברים האלה, כן, עבדתי עם תאגידים גדולים, עבדתי עם מנכ"לים גדולים, כאילו, אנשים שמונעים אך ורק על ידי הכסף, ועל ידי הנוחות, ועל ידי... באיזשהו שלב, אתה מגיע לאיזשהו מקום שאתה כאילו, אוקיי, נגיד יש לי את כל... כבר הייתי כל כך קרוב, הייתי פעם אחת, נספר לך, פעם אחת היה לי איזה פרויקט שהייתי צריך לנסוע בשבילו ל-LA,
איזה, לא משנה איך, דרך איכשהו, מצאתי לעצמי ביומיים ב-LA שהייתי, יש מקום שנקרא שאטו מרמונט, שמעת עליו? זה איזה מלון כזה של כל הסלבריטיז, שם בדרך כלל עושים את הרעיונות היותר, כי זה כאילו מין גן עדן כזה לשחקנים וזה, והעיתונאים באים ומותר להם להתנהג יפה אחד עם השני, והלכנו שם לאונג' כזה, הייתה איזו פתיחה של גלריה, הלכנו שם אחרי, ובערב אחד אני חושב שהייתי מוקף באיזה 30 סלבריטיז, כאילו, אתה יודע, הלכתי לשירותים, פיליפ סימור הופמן, ההוא מייק מיירס מוויינס וורלד, מג ריין, זה, כולם, כאילו, you name it. אתה יושב כזה, אתה מסתכל כאילו, אוקיי, סבבה, זה it's one way to live your life, כזה. זה היה נחמד, זה היה מעניין, אבל למחרת אחרי שאתה יצאת מזה, אתה כאילו, מה המטרה שלהם? מה מניע אותם? למה הם קמים בבוקר? איפה אני עוד סרט, עוד כסף, עוד צפיות, עוד... לא רוצה את זה, כאילו... אז מי שרוצה לדברים האלה, סבבה. יש לך, כמו שאמרתי, יש אנשים שחיים על אוכל, זה כמה תוכניות אוכל יש לנו בטלוויזיה, נכון? מלא. סבבה, אוכל, יש אנשים חיים בשביל מין, משפחה, סבבה. כסף, כבוד, שליטה, אין בעיה. אותי עניין ידע פלוס. אני רוצה לדעת למה. אם אין לי את הלמה, לא מעניין אותי כלום. אז זה אני. העניין הוא שכשאתה מתחיל ללמוד ולהבין, אתה מתחיל להבין שיש איזשהו קשר בין הלמה, בין הסיבה לכל התהליך הזה, ובין המצב שאנחנו חיים בו היום. זה לא שתי ערוצים נפרדים, זה לא כאילו, אוקיי, יש לך את השאלות הרוחניות שלך, תשב איתם, תהנה, שב על איזה הר ותחשוב על זה, ויש לך את המציאות פה. בוא, יאללה, תפשיל שרוול נתעשה. לא, אתה מתחיל להבין שהן קשורות בצורה אינטימית. ופה הבעיה. ובשבילי, אני אומר, כי אני רואה שאי אפשר להפריד אותם. אצלך, אם אני מבין, כאילו, זה דברים נפרדים. אחד זה עיסוק פסיכולוגי, פילוסופי, מעניין, רוחני, מעשיר, והשני, יש פה מציאות קיומית שצריך להתמודד איתה ביום יום. כן, רק עם עניין המיידיות. בסדר, קודם כל, אתה הגעת לפינה. אוקיי, אתה הגעת לפינה. גם בתנ"ך, דרך אגב, תמיד זה הארץ שקטה 40 שנה, 30 שנה, נכון? כאילו, יש תקופות ויש תקופות. אז אני גם, באופן אישי, פשוט יותר בחור אופטימי, גם מזדהה עם חלק מהאורחים שלך שאמרו, כן, לעבור את זה גם. אז אני כאילו אופטימי. אבל זה לא יהיה פתרון, אלא זה יהיה קניית זמן. אתה יודע, לשעתו. השאלה, מה עושים בזמן הזה? מה עושים? בגלל זה שאלתי אותך, אם אתה מוציא את הבעיה של בני דודים, רגע, איך יהיו החיים פה? כאילו, איך נחיה פה? בטוב, באהבה, ביחד, בכבוד, בדאגה הדדית, לא יודע, לא נראה לי. דווקא אני חושב שהלחץ הזה מבחוץ גורם לך לבחון את היחסים האלה מאוד מהר, כי תחת אש, פתאום כולם חברים, נכון? כן. הרעיון הוא, האם אפשר להיות חברים בלי תחת אש? אבל אתה פה תחת אש. אבל לא כל הזמן, אני אומר, לא כל הזמן, היו שנים טובות. לא. היו שנים טובות. פה, אם אתה רוצה לדעת, כמו שאתה אומר, אז תקשיב למומחים לישראל. בסדר. שאתה יודע, יש, איך זה נקרא? חודייביה. כן. זה שלום שניתן לך בידיעה שהוא זמני. ודאי. כדי לגייס כוחות להרוג אותך ברגע אחר. ובעצם האסלאם לא, אתה יודע, השקט שקנית פה לרגעים מסוימים הוא פיקציה, וצריך לא יודע, משהו בלזרוק אותו אתה יודע, you're throwing the baby with the bath water, כאילו. אתה מקבל, אתה רוצה פה את המדינה הזאת, שעצם הקיום שלה מכיל אנשים, זורק אותם כנגדך, ואתה פשוט מתעלם מזה. לא רק זה, עצם הקיום, לא, להפך, אני אומר, יותר מזה, עצם הקיום שלה, גם בלי האיום החיצוני, זורק אנשים שונים, שלא מסכימים אחד עם השני, ולא תרבויות שונות, חינוך שונה, אמונות שונות, למקום אחד, כאילו זה מוזר, זה weird. אבל כן, האויב בפנים לא מטריד אותי בכלל. אותך כן? קודם כל, מה, אתה רואה מה כותבים כל החברים, ניסואר, נסראללה, הם משקיפים עליך, אפילו ברמה הכי פרקטית, מחכים שאתה תהיה זה, ואז באים אליך, דבר ראשון. כן, מחפשים אותך בחלש. ברור, אז כאילו, רק בשביל מה שנקרא self-preservation, איך אומרים את זה? שימור עצמי. שימור עצמי, הישרדות, רק בשביל זה כאילו, תיתן חזית מאוחדת, לפחות. אוקיי, כן, עם זה ברור, כולם מסכים. אבל אף אחד לא עושה, אחד. שתיים, תשאל שוב שאלות יותר עמוקות, אם אתה רוצה. אם נראה לך שיש פה בעיה יותר עמוקה, אני אומר, יכול להיות שלא נראה לך שיש בעיה, וזה סבבה. יש אנשים אני פשוט חושב שיש לך בעיה, אתה יודע, כשיש לך נמר מחוץ לבית. אתה צריך לטפל בנמר. כן. אחי,
בוא נשים דברים לשולחן. השיחה שלנו בפני עצמה היא לא מנגנון הגנה ישיר אחד לאחד נגד, אתה צריך, כמו שאמרת, אתה צריך כיתות כוננות וצבא ומחשבה וכל הדברים, אתה צריך, אין לזה ויכוח. זה לא פודקאסט צבאי פוליטי, אני לא בא להגיד שזה לא, אתה חייב את זה, ואם יש בעיות בזה ויש בעיות בזה, אני שמעתי את המומחים אצלך, צריך לטפל בזה, לגמרי. והאם אפשר לטפל בזה, האם אפשר להציל את המצב? זהו, הם אומרים שכן, אני חושב לא, יש ויש, אני שמעתי כאלה שאומרים שלא, נורא יפה, יש ערוצים שאתה יודע, אם אתה רוצה קצת להרגיש קצת פסימי וחרדתי, יש ערוצים שיגידו לך בדיוק כמה הכל אבוד, ואתה רוצה להרגיש קצת אופטימי ועל הגל, יש יגיד לך לא, עברנו, נעבור גם. ברור שהאמת היא איפשהו באמצע, אני לא, אתה יודע. אבל אני אומר, לזה אין לי שליטה, אתה דיברת על שליטה קודם, על זה אין לי שליטה. אין לי שליטה כרגע על מי נמצא בטופ, ועל הצבא, ועל ההחלטות שלהם, אין לי. גם אין לך שליטה על, אתה יודע, על המתנחלים שיאהבו. אז על מה יש לך כאן שליטה? על עצמך. יפה. מה בעצמך? מה זאת אומרת? על מה אתה שולט בכל דבר? אני אגיד לך שלא שולט בכל דבר, אני אגיד לך שאתה מונע על ידי אותו רצון. זאת אומרת, אם היה לך נוח, תמיד היית נשאר ככה עד סוף הפודקאסט. אבל ברגע שקצת לא נוח לך, הגוף שלך אוטומטית תחפש, נכון, מקום קצת יותר נוח. אתה כל הזמן מונע על ידי הדבר הזה. זו שאלה איפה כן יש לך שליטה. על מה אני באמת שולט? על מה, איפה יש לי בחירה? שזו שאלה מאוד עמוקה. Jew function is really it's a desperate attempt to change something about the rise in anti-Semitism that doesn't seem to go away, and looking at history usually ends with something terrible before we reach relative quiet again. But we don't want to reach something terrible. We want to do it now. So that's why we're doing this podcast. And if you like this, also consider leaving a small contribution on our Patreon channel. Right. We both have day jobs, by the way, so we're not hoping to make money from this. We're hoping to see some change of heart. Any funds are used to get this out there, to get this to people. We consider this the same way you go out every day to get money to feed your family, put a roof over your head. This is also critically important to our future, to our safety, to a good world, not only for Jews, but for everyone. Well, this is the Jew function, and let's get back to our guest. אתה יודע, כי היא מורידה את כל הבלגן שקורה, בעצם, אוקיי, מה אני עושה? איך אני דואג למשפחה שלי, דואג לעצמי, מה האופציות שלי, יש לי בכלל כסף, אין לי כסף, אני יכול לעשות מה... כן. ויש אנשים שגם זה אין להם, את ההחלטה, גם את החופש הזה אין להם, כמו שאמרת. אז אחרי אני אומר, אם אני רוצה להיות מאוד מאוד ריאלי, אז דווקא לשאול את עצמנו פה, בהנחה שאין לי עוד אופציות, כי מי שיש לו אופציות, ילך, יעשה מה שצריך. בהנחה שאין לי אופציות, מה האופציות שלי? על מה אני יכול כן לעבוד? מה אני יכול לשנות במציאות הזאת? תשמע, דבר ראשון, היה אצלי צבי יחזקאלי. כן, מדהים. שהוא, כאילו, הוא עזר לי להבין משהו, למנח משהו שהיה לי הרבה זמן לא ברור, שגם בתל אביב אתה נוער גבעות. לפי התפיסת הצד השני, בטוח, כמו שאתה אמרת. לא, לעצמך. מה אתה מתכוון? זאת אומרת שאתה התלבשת על גבעה, ואין את הבועה הזאת מסביבך שהיא מדינה ששומעת עליך. אתה אומר שאתה צריך... לגמרי. אתה יודע, לא סתם בארצות הברית יש להם נשק מתחת למיטה, הם חיים בתודעה הזאת, אנחנו פה לא. זה מצחיק, הם חיים בתודעה בגלל סיבות אחרות. כן, סיבות אחרות. אבל פה יש אשכרה חיזבאללה בחברה. אני הייתי המום דרך אגב, כשחזרתי לארץ הייתי בטוח שכולם יש נשק. כן, לא. לא. אני לא אומר בפועל תהיו עם נשק. למה לא? לא, כאילו... אולי כן. אחלה, למי שזה נוח לו וזה, אבל זה דוגמה להבנה שבאים עליך לבית, כאילו, זה לא... שוב, אין ספק שהמצב עכשיו הוא לא טוב. אני לא מנסה לטייח את זה. אני מנסה לשאול, וגם לאנשים ששומעים, גם יהודים בארצות הברית שישמעו את זה, וגם יהודים בארץ, hopefully ישמעו את זה. אני שואל מה האופציות. והאם יש קשר בין השאלות הגדולות, הקיומיות של החיים שלנו כבני אדם, והמצב פה, או שלא. אתה אומר, יש פשוט טעות פוליטית, אסטרטגית, היסטורית, ואפשר לתקן אותה. אתה שואל אותי ברמה אינדיבידואל או ברמה מדינית? לא, יש לך שליטה על המדיניות? לא. אז אני שואל אותך כאינדיבידואל, מה אפשר לעשות עם הטעויות האלה? כביכול, אתה קורא להם טעויות, אני קורא להם
איך אומרים? גורל. כן, הכל מגיע לאותו זה, אבל בסדר. אני על עצמי, כל מה שאני מנסה לעשות זה בעצם לדאוג שיהיה לי את הכוח, לא להישאר, לא להיות קורבן של המציאות, שגם אתה יודע, אומרים לך בעברית, אנחנו באים להרוג אותך, להישאר ולא לעשות עם זה כלום, נראה לי דבילי. אני רוצה שיהיה לי כמה שיותר כוח בעצמי, להחליט החלטות על החיים שלי, להיות עם המשפחה שלי ועם האנשים שאני אוהב, ואתה יודע, בשאיפה גם אותם לקחת איתי, במידת הצורך. זה החזון שלי, אתה יודע, תיבת נוח. זה מצחיק, כי כאילו זה בדיוק המחשבה שהייתה לי כשחזרתי לארץ, שדווקא פה אני יכול, יש לי יותר שליטה, כביכול על הגורל הזה. בדיוק. דווקא פה. כן, זה לא. לא, אז קודם כל, אתה יודע, יכול להיות שאם תגור 20 שנה בחו"ל, אז אתה גם תגיע למסקנה. אולי, כן. כן. דווקא אתה תראה כמה, שוב, זו חוויה אישית שלי, כן, אבל אתה רואה פתאום כמה nobody's got your back, כמה העובדה שאתה... ופה כן? אנחנו מקולקלים, אבל יש לי יותר סיכוי למצוא בן אדם שוואלה, אני יכול לשים את החיים שלי בידיים שלו, מאשר שם. לגמרי, חד משמעית. יש איזשהו תוספת באנשים, גם בעולם, אני לא אומר יהודי לפי תעודת זהות, אנחנו כאילו לא דיברנו בעצם על המהות הפנימית של מה זה יהודי, אבל רק נגענו באיזה מילה, אבל יש תוספת לאנשים האלה. הדרך הכי טובה שאני יכול להסביר את זה, אתה זוכר את הציורים האלה בשנות ה-90 זה היה, על הטיילת היו מוכרים כאלה ציורים כאלה בולגנים, שאתה צריך כזה לרכך את הפוקוס, ואז אתה מסתכל ורואה תלת ממד. כן. אבל זה עובר רק אם יש לך שתי עיניים. אם יש לך עין אחת, אתה לא רואה כלום. אתה רואה בלגן. אז האנלוגיה היא שהיהודים, אותו עם, שאתה יכול ללכת עד אברהם ובבל וכל הסיפור, האנשים האלה שהתחילו להתנהג בצורה מסוימת אחד לשני, פיתחו עוד חוש, עוד יכולת לקלוט את המציאות, שהיא נתנה להם כמו עוד עין. אוקיי, בתוך המערכת, והם רואים את המערכת הזאת בצורה יותר מערכתית, באופן טבעי. כל הקומבינה, אתה יודע, זה משהו שהוא מאוד אופייני, יותר מזה כמובן, אני סתם מצמצם את זה למשהו, אבל היכולת עוד לראות דברים, לראות מהלכים, היא מאוד תוצאה של היכולת לראות את המערכת של הקשרים. ואנשים שאין להם את זה, אין להם את זה. ואנחנו חיים בתוך זה, אתה רגיש שכולם כאילו, כולם נכון, רואים עוד צעד אחד מאחוריך, ומנסים אולי גם לקמבן אותך, ומנסים, כאילו יש איזה מין תחושה כזאת שאתה נמצא בתוך הרבה אנשים שהם גם, אז אתה חושב שכל הבני אדם ככה, אבל זה לא. רוב בני אדם הם לא ככה. הם חיים, הם מאוד קונסרבטיביים בגישה שלהם לחיים, הם מאוד מצומצמים בגישה שלהם לחיים, והם בסוף היום, when push comes to shove, מה שנקרא, הם מאוד דואגים רק לעצמם. ובישראל זה הפוך, when push comes to shove, אנחנו מסתובבים אחד לשני. הרבה יותר מהר מבכל עם אחר. זה ראיתי על הבשר, כאילו אתה רואה שאנשים פתאום, סתם אנשים, הסופר שלי בבניין, אתה יודע מה זה סופר, כן? זה שמתקן את הברזים, כן? חביב מהדומיניקן, מהרפובליקה הדומיניקנית, אתה יודע, כלום, אין לו כלום, מכיר אותנו שנים. פתאום יום אחד שולף את הקלף היהודי עליי, כן, יש לכם כסף, אתה קשורים לרוטשילד, כל מיני הזיות כאלה. כאילו, like it or not, מה שנקרא, זה טבוע בתוך המציאות. אתה יודע, תרצה או לא תרצה, התנ"ך הוא הספר הראשון שהיה לכולם במדף. אתה יודע, אתה יכול להגיד, לא מאמין, אני לא מקבל... זה אחי, זה המציאות. זה המציאות. אז תרצה או לא תרצה, יהודים הם כבר, יש להם תכתיב מסוים אצל אנשים בראש, לגבי מה זה יהודי ומי זה יהודי וההשפעה שיש לו. מה שאנשים מרגישים תלויים בך. איך אתה יכול לשנות את זה? הוא מרגיש תלוי בך. הוא מרגיש שאתה מונע מהטוב להגיע לחיים שלו. אתה יודע, מה תעשה עם זה? אז כמו שאתה אמרת בהתחלה, אולי לפני שצילמנו, שאתה בגלל אלה שרוצים להרוג אותך, אתה כמו סארטר, נכון? בגלל אלה ששונאים אותי, אני יהודי, אז אני רוצה להפוך את זה. מה יגרום להם? תסתכל עליי באהבה, מה אני צריך לעשות? שאר העולם, שאר הלא יהודים, אוקיי? מי שלא רואה את עצמו כיהודים, בוא נגיד ככה. יש הרבה שרואים את עצמם כיהודים, דרך אגב. אתה רוצה לשנות את זה? אתה רוצה שתפסיק האנטישמיות? אני חושב, בוא, יפה שאלת, תודה. אני חושב שהאנטישמיות היא לא גזירת גורל שאין מה לעשות איתה. אני חושב שכמו כל דבר בטבע, יש לה מטרה. כל דבר בטבע יש לה מטרה, אתה יודע. כלומר, יש לו end goal, מה שנקרא. גם אם זה לא בחיינו, יש end goal.
זרעת תפוז, יצמח תפוז, בסוף יצא תפוז. בדרך יש לך כל מיני שלבים נורא לא טעימים בתפוז, נכון? יש לך מתוח, חמוץ ומר, אבל בסוף תפוז. אני חושב שהאנטישמיות היא כוח מהטבע, כוח לוחץ, שמכריח אותנו כל הזמן לשאול את עצמנו על המטרה הזאת. לא נותן לנו להתרחק ממנה. היא כאילו תגובת נגד של שאר העולם, לזה שאנחנו לא מתנהגים בצורה מסוימת. כי על פניו, סטטיסטית, היו אמורים לאהוב אותנו, היו אמורים שטיח אדום. למה? אתה יודע כמה טוב היהודים הביאו לעולם? בצורה אבסולוטית. לא, אני אומר לך, פרסי נובל, ותרופות, ופיתוחים רפואיים ומדעיים, כאילו אתה יכול, ומדע, וחוק, ומשפט, אחי, אתה יודע, אם תדבר עם בן אדם שהוא כאילו יחסית ניטרלי, הוא יגיד לך, מה, זה, בן אדם כאילו חושב, מה זה, עם מדהים, למה לא סובלים אותנו? בצורה כזאתי. נגיד, אוקיי, יהודים מת עליהם, קצת מעצבנים. לא, רוצים, כאילו, האום עכשיו, מה, עשה החלטה נגד אונר"א, נכון? אתה לא יכול אונר"א שהשתתפו בטבח, עשו החלטה שהם לא... אבל היי, עשית פה בלגן, אם אתה רוצה להיכנס לזה, אפשר. כן, כנס. יש לך פה בלגן, יש פה את האסלאם, ומה שאתה אומר עליו, ויש את האנטישמיות באירופה, ואתה יודע, איך שהמדינות והאום... היום זה האסלאם, אחי, אבל זה 4,000 שנה ככה כבר, זה גלגולים. אותו סיפור, אותו גבעה בשינוי אדרת. פעם זה על רקע דתי עם ישו, אחרי זה על רקע גזעי עם היטלר, אחרי זה על רקע פוליטי עם הזה, עכשיו האסלאם, זה הכל... אתה חושב שזה דבר ייחודי כזה? אני אומר לא, אני חושב שהפוך, אני חושב שזה בדיוק הפוך, שזה כל כך כאילו... האסלאם לא שונא אותך כי אתה יהודי כמו שאתה חושב. הוא שונא אחד השני יותר. שונא אחד השני יותר, והוא שונא אותך כי אתה חושב שאתה יכול לשלוט על האדמה שלו. אני חושב שרובם אפילו ככה, אני חושב שזה פשוט אתה משרת מטרה. מי היה אצלך בתוכנית שאמר על זה? הרבה, נכון? זה נוח, תסתכלו פה על היהודים והפלסטינים, ואל תסתכלו מה אני עושה פה. זה ברור, לכולם יש אינטרסים, אבל אני אומר ברמה אידיאולוגית, אם אתה מסתכל על האנשים שכותבים אידיאולוגיה, אצל נוצרים ומוסלמים, אתה קולט שיש יחס מאוד מיוחד ליהודי. אז אני שאלתי את עצמי, למה אני צריך לחיות במציאות כזאת, שאני הולך להביא ילד, שהולכים לשנוא אותו? מה הוא השם בכלל? הוא לא בחר לך להיוולד. וברוך הבא לעולם, הולכים להרוג אותך. אתה יודע, כאילו, איזה מין מתנה זאת. זה על הפנים. נכון. אז לא רציתי. אני לא רוצה. בדיוק כמוך, רק אני באתי ממקום קצת יותר גלובלי, כי כאילו, אחרי שאתה חי בחול, ואחרי שאתה קורא את ההיסטוריה, אתה אומר, פאק, אני לא יודע מה... פה כאילו לא ישנאו אותו. כן, פה יהיה בסדר. פה זה... איפה המקום שבו הרגו הכי הרבה יהודים ב100 שנה האחרונות? לא 100. ב-50. ברור שבישראל. אוקיי. כן, אבל זה שנייה, אתה כאילו, כן, זה יכול להיות מערכתי מאוד בקלות. גם זה לא חייב להיות, אתה יודע, אנחנו מסתכלים תמיד, אני לא אומר שבהכרח יהיו עכשיו עוד פעם רכבות ותאי גזים. זה יכול להיות צורה אחרת. יכול להיות שיהודים יהיו אלה שאתה יודע, לא יוצאים מהבית וכל מיני... ואתה רואה לזה הרבה דוגמאות. אני אומר לך, אנשים שכאילו חושבים שארצות הברית זה, הם קוראים לזה גולדן מדינה. אתה מדבר איתם. מבחינתם זה... ולא, לא גולדן ולא מדינה. כל הקולג'ים לא יכולים ללכת לשם ישראלים. לא. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, זה מוסלמים, וזה הכל הנדסת תודעה, וזה כבר 30 שנה, וגם הרוסים בזה. מבחינתי הכל זה סימפטומים. אני מסתכל שוב, כוחות, מה מאחורה. אתה מכיר את השאלה, ומה מאחורי זה, ומה מאחורי זה. אתה יכול להגיד, רגע, אנחנו עשינו טעות, באנו לישראל. אחי, באת לישראל בגלל ציונות. מאיפה התחילה ציונות? בגלל שהרצל ראה שיש בעיה ואי אפשר לפתור אותה באירופה, צריך להוציא אותה מאירופה. למה הרצל התעורר? כי היו את הפרעות בנגב, ברוסיה, שמעת? אתה זוכר את זה? בסוף המאה ה-19, כן? היו את הפרעות בנגב, היהודים הבינו שהם לא יכולים להיות שם. כל דבר זה היה דבר שדחף אותה. אז אני רוצה לדעת מה הדבר הראשון. מי הרים את הסוויץ' פעם ראשונה? בהחלט מעניין. לא, כי אחרת אני אומר לעצמי, איך נפתור את זה? זה יהיה רק לשעתו. איך אמרת בערבית? חודאיביה. כן, רק לשעתו, זה כזה עד ש... אני לא רוצה, אחי. אני לא רוצה את זה. אני מחפש פתרון, ואני אגיד לך את האמת, לא מצאתי, לא במדע, לא בפילוסופיה. טוב, איך... אז עדיין לא הבנתי, איך אנחנו פותרים את זה? דניאל, מה... זה באמת מעניין. תשמע, דבר, כאילו, גם משהו שאתה רצית לגעת בזה לפני שהתחלנו, אמרת לי, על הפודקאסט עצמו, ועל מה שאתה עושה. אני חושב שפודקאסט זה כלי טוב לעזור להתעוררותם של אנשים, לקוחות שמופעלים עליהם. אז אני אתה יודע, יש לי גם משבר עם זה, אני אחרי
שנתיים הבאתי את כל מי שפחות או יותר רציתי, כאילו מתחילים להגיע כבר אנשים שכאילו, שזה מעבר, וכזה, אני בשאלות על האם אני משרת את הטוב או את הרע, אבל אני מאמין בכוח של הפצת מידע להמונים ובאופן עצמאי, ואני, אתה יודע, אני ואתה צריכים, אנחנו מאותה תנועה של תקשורת עצמאית חדשה שמביאה לפחות רוצה להביא אמת, שזה כבר משהו חשוב, כי התקשורת כרגע זה לא האינטרס שלה בכלל. זה בטוח. אז אני חושב שזה משהו שאנחנו יכולים לעשות ברמתנו, ואתה יודע, אנחנו פה עושים את זה עכשיו, אז כן מעניין להתייחס לזה. ואני באמת, מה שאני הייתי מייחל משיחות כמו זה שהמטרה שלך תהיה להביא צפיות. באמת אני אומר לך את זה, אפשר באמת מהפה שלך לאלוהים. כן, לא, זה רצון. השאלה אם אתה רוצה, אני בפודקאסט שלי, אני חושב שרוב מה שקורה לי בחיים בשנתיים האחרונות, מאז שזה התחיל להתפוצץ, כשזה מגיע אתה יודע, מאות אלפים, שיש לך פרק עם 200,000 צפיות, כן. ברחוב אתה מרגיש את זה ממש. וואלה. ממש, אני פשוט, כאילו, אתה יודע, בכל מקום אנשים עוצרים אותי וזה. ובזמן האחרון, אתה יודע, לא, תכלס, מאז שהתחלתי להתפוצץ בסדר גודל כזה של מאות אלפים, אז רוב מה שאני מקבל זה תודה. אני, יואו, תודה על מה שאתה עושה, תמשיך, וכאלה, לא איזה מלך אתה, וכאלה. ואני חושב שזה בגלל שכל מה שחשוב לי, הוא הבן אדם שהקליק, אני נותן על זה כל כך הרבה חשיבות, אם מישהו לחץ על הפרצוף שלי, אבל למרות שאצלי זה גם לא הפרצוף שלי, אני תמיד שם רק את הבן אדם שאני מדבר איתו, אז אני רוצה לתת לבן אדם הזה שהקליק, את כל הערך שהוא יכול לקבל, מתוך ההקלקה הזאת. זאת אומרת, אני רוצה שהוא ירגיש מתוגמל על זמנו. אם הוא עכשיו נוסע בפקק ומקשיב לנו, ואני הייתי רוצה לאחל שהוא ירגיש שהוא, איך אומרים, עלה על שכרו. וזה מה שבא לי להגיד לך, שתיקח את זה לכיוון, את מה שאתה עושה, התעלומה הזאת שאתה חוקר היא נורא מעניינת, תבין איפה אנשים, מה מעניין אותם בתוך זה, ותנסה ללכת לשם, אתה תגלה דברים שאתה לא מאמין שאתה יכול לגלות בכלל. אז אני חושב שזה משהו שיביא לך הרבה יותר קל. אז כזה... רשמתי. כן, תרשום. רשמתי. אז כן, אז ואיך פותרים? אז אני חושב שזה זה, אתה מבין? בסוף תקשורת זה כלי להשתלט עליו מחדש. אז תן לי לשאול אותך ככה, שאלה, אתה 20,000 רגל כזה. כן. בהנחה שנגיד נפטרו כל מיני עניינים שצריכים להיפטר פה על הקרקע, כן? מה, תתאר לי, אם אתה יכול, בעצם יש שתי שאלות אליך, בסדר? שאלה אחת זה, תתאר לי בעצם את החיים הטובים. מה זה החיים הטובים מבחינתך? מה כאילו אני לא רוצה להגיד אפילו מטרת החיים, אולי אם אתה רוצה להכניס בזה מטרת החיים, סבבה. ויכולה להיות, אחי, יכול להיות, אני רוצה לקנות בית לגדל עץ, מנגו, גם בסדר. אתה חושב ממש ברמה אישית. ברמה אישית לחלוטין, אחי, אני רוצה את דניאל דושי. מרגיש לי שזה כאילו, כמו שאייזנהאואר אמר. ברמה אישית, אתה מביא את אייזנהאואר. לא, זה ציטוט מדויק. הוא גם נראה לי לקח את זה ממרקוס אורליוס. שחופש הוא ההזדמנות לתרגל משמעת עצמית. ואתה מדבר הרבה על תענוג אל מול כאב, ושזה המנגנון העיקרי. אז אני חושב שבאמת, היכולת לתרגל משמעת עצמית, היא הברכה הכי גדולה שיש לנו בעולם, ואני שואף לממש את הפוטנציאל שלי, בדיוק כמו עץ תפוחים, שרוצה להפוך לעץ תפוחים הכי טוב שהוא יכול. כל אורגניזם חי לדעתי עושה את זה, ואני חושב שאני הייתי רוצה לעשות זה גם. והדרך לשם לדעתי היא תרגול משמעת עצמית כל יום, בכל האופנים, כי כן, פשוט לשאוף להגשמת הפוטנציאל האישי, שזה בלתי אפשרי ב-one lifetime. אז המינימום שאתה יכול זה פשוט לוודא שאתה מתעסק בעיקר כל היום, מה תפל, מה עיקר, לדבוק בזה, ואז אתה רואה שזה מתחיל to compound. כן. כשאתה מתחיל עם זה, יש כוח אינרציה שפשוט גורם לדברים לעלות אחד על השני. אחרי, אתה יודע, אחרי חצי שנה שבה אתה התחייבת אני התחייבתי בהתחלה, אני עושה פרק בשבוע, נראה מה יהיה חצי שנה. בסוף החצי שנה כבר עליתי לשתיים, כן. כי זה נהייתה לי האפשרות, ואז המספרים הכפילו את עצמם, ואז עכשיו אני שואף להגדיל כאילו עוד, וזה כל הזמן עולה על עצמו. כן. זה פשוט, המנגנון הזה פשוט מתגמל, ברגע שאתה דובק וזה, אתה, כן.
זה מה שניסיתי להגיד. סבבה. משמעת, אוקיי? חופש לתרגם משמעת. אוקיי? מעניין. ואתה חושב שיש איזו מטרה לחיים האלה? כמו שאמרתי, אני חושב אתה אומר, זאת המטרה של כולם. המטרה היא הגשמת מה כאילו, כמו שעץ רוצה להפוך לעץ הכי טוב, המטרה שלך היא להפוך לאדם הכי טוב. איך עושים את זה? אז אני חושב שזה דרך, כן, דרך קשב, כמו אתה כל הזמן אומר, אם להסתכל פנימה והכל וזה, אז קשב למה שקורה לך בפנים, וזה צריך להיות בתגובה למה שקורה לך, זאת אומרת, כן, פשוט לתרגל את המשמעת של מה שאתה החלטת שאתה רוצה לעשות, לראות שאתה רואה את העיקר ביום יום שלך, שאתה מתמקד בו, וזה פשוט הדבר הכי קשה בעולם. מי שעושה את זה מתוגמל, זה פשוט ההבטחה הכי גדולה אתה יודע, הכי שורשית, קין והבל כזה. הבל הוא זה שדבק בהתמדה של מה שהוא צריך לעשות, שבמקרה שם זה היה קרבת קורבנות, וקין התמקד בכל מה שתפל, והוא רק ראה כמה הוא חרה, ובסוף הוא הורג את אח שלו, אז כאילו, להיות הבל. לעשות את שמוטל עליך בענווה וכבוד. ואתה תראה שאתה תקבל את כל מה שאתה מייחל לו. לא, זה יפה, זה, אתה יודע, פה אתה מתחיל לשאול שאלה, רגע, מי יודע מה מוטל עליי? איפה אני מוצא את התשובות לזה? נכון. זה בקשב נראה לי עצמי, אתה יכול לשאול. יש הרבה. מה, אתה יודע, הדבר שתמיד, כאילו, אני גם הייתי מאוד, כאילו, בטבע שלי, כזה מאוד אינדיבידואל, לא צריך אחרים, לא רוצה אחרים, לא קשור לאחרים. אבל אחרי זה אתה מגלה נגיד, גם בתינוק שמתפתח ברחם, אז התאים שלו מתחילים לא מאופיינים, לא, איך אומרים? differentiated בעברית. דיפרנציאציה, לפני דיפרנציאציה. הם כמו תאי גזע כאלה, הם תאים בסיסיים. רק כשמתחילים להתחבר עם עוד תאים, ולהיות חלק מאיזשהו מכלול, אז הם מתחילים לקבל את הייחוד שלהם. הוא יהיה את העצב, את השריר, את העצם, את הזה, את קיר המעיים, בעלותת הרוק וכו'. זאת אומרת, הייחודיות של התא מגיעה דווקא מהדרך שבה הוא מתקשר עם התאים האחרים. כן, יש את Into the Wild, אם ראית את הסרט, אז הסוף הוא מת, וכותב על זה, Life is only worth when shared. זה נשמע לי כמו מה שאתה מדבר. אתה יודע, אנחנו חוזרים מההתחלה, זה כאילו, בסוף הכלל הגדול זה אהבת לרעך כמוך, זה הכלל, זה פותח את הרמות במציאות שלא היו קיימות, כי אני חושב שכמו שאני מרגיש כלפי הילד שלי באופן טבעי, כי זה שוב מנגנון שהוטבע בי מהטבע, אבל זה הדבר שמאפשר לי לראות אותו מעל הפגמים שלו, מעל המעצבנים שלו, מעל הכל, אלא דווקא לראות איזה אדם מופלא בפנים. תחשוב שכל אחד מסתכל עליך ככה, ואתה מסתכל על כל אחד אחר ככה. אתה אומר לעצמך, אחרי כל המחקרים גם מראים שהילדים שקבלים אהבה, הם אלה שגדלים ומתפתחים נכון פיזית, מנטלית. אז אולי יש שם איזה עניין. אולי, כאילו, נכון, זה קצת קשה לחשוב על אהבה, כשרוצים להרוג אותך, אבל אם אתה מדבר על האויב, אז כן, זה אפילו יהרוג אותך לחשוב ככה, לדעתי. לא כלפיו. אז זהו, אם אתה מדבר כלפי, זה ברור. כלפי, קודם כל. כן. מסכים. אני בדרך כלל נותן לאורחים לקרוא ציטוט מהמקורות, מאחד המקומות. אז אספתי פה כמה. ודע שבכל דבר יש פנימיות וחיצוניות, ובכללות העולם נחשבים ישראל לפנימיות העולם, ועל ידי אומות נחשבים לחיצוניות העולם. וכן בכל אדם מישראל יש בו פנימיות שהיא בחינת ישראל, שבו שהוא סוד, הנקודה שבלב, וחיצוניות שהיא בחינת אומות העולם, שבו שהוא הגוף עצמו. ובהיות האדם מישראל מגביר ומכבד את בחינת פנימיותו, שהיא בחינת ישראל, שבו על חיצוניותו, שהיא בחינת אומות העולם, שבו הנה אז גורם במעשיו גם בפוך. בפנימיות וחיצוניות. פנימיות וחיצוניות, בכללות העולם, שבני ישראל עולים בשלמותם מעלה, ואומות העולם שהם החיצוניות שבכללות, יכירו יחשיבו ערך בני ישראל. ואם להפך שהאדם הפרטי מישראל, מגביר ומחשיב את בחינת חיצוניותו, שהיא בחינת אומות העולם שבו על בחינת ישראל שבו, אז גורם במעשיו שגם החיצוניות שבכללות העולם מתגברים על ישראל ומשפילים אותם עד לאפר. סולם הקדמה לספר הזוהר. בהחלט. במקרה בחרתי. כן מתקשר למה שדיברנו. כן. יפה.
טוב, דניאל. הייתי אולי קצת קשה, אבל אני... לא, להפך, אתה אורח, הלוואי כל אורח ככה. כן? הכי גרוע, אורחים שמסכימים איתך, זה על האיסטר, אתה יודע. אני אצא מפה. יופי, שמח לשמוע. אני יודע שזה לא מובן מאליו, במיוחד שאני נהיה כבר מפורסם, אז למצוא זמן ולבוא וכדומה, אז אני באמת, אני מרגיש את הלב שלך, שהוא בכל זאת מחפש ככה, הוא לא שקט רק על הצפיות. לא. אז על זה אני שמח. צפיות הם האמצעי. כן. אז בוא נקווה שבאמצעות הצפיות נגיע למטרה. למימוש הציפיות, כן. תודה רבה. תודה לך, תודה שהזמנת. The Jew Function. We are the Jew Function. Like, follow, subscribe, share with your friends. Let's get some more eyeballs on this talk. If you only like to listen, go to Spotify, The Jew Function. If you have no time for anything, check us out on TikTok. We have YouTube Shorts for everything as well. Facebook. Basically, we're everywhere. Just share it, leave a review. It helps. And we'll see you everyone on our next talk.